נכנסים לקישור, מוסיפים את התוסף לכרום, מצמידים אותו לסרגל התוספים שלנו. פותחים את הפייסבוק, פותחים את התוסף ולוחצים על הרשמה, ממלאים את הפרטים ומאשרים את תנאי השימוש, מזינים את הקוד שנשלח למייל, סורקים את הברקוד באפליקציית גוגל אותנטיקייטור, מזינים את הקוד בתוסף ולוחצים על אישור. מעדכנים אותנו שסיימתם להירשם, ועכשיו אתם בפנים. זה התפריט הראשי שלנו. כנסו לקבוצות שלי, ובמקביל תפתחו בפייסבוק את רשימת הקבוצות שלכם. בשלב הראשוני תצטרכו להכניס את הקבוצות פייסבוק שאתם חברים בהם ורוצים לפרסם בהם לתוך התוסף. מאוד פשוט. בוחרים את העיר, כותבים את שם הקבוצה, מדביקים את הקישור, ולוחצים על שמור. מזל טוב, הקבוצה הוספה לרשימת הקבוצות שלכם. לאחר שהוספתם את כל הקבוצות שאתם רוצים לפרסם בהם, לוחצים על אוסף נכס ומתחילים למלא את התוסף בנכסים. כותבים את שם הנכס, כותבים את המלל, מסמנים את הקבוצות שאתם רוצים לפרסם בהם, מעלים את התמונות, מסדרים אותן, ולסיום, לוחצים על שמור. בשלב הזה התוסף מוסיף לכם עוד 9 גרסאות נוספות לפרסום דרך הבינה המלאכותית. רגע לפני שאתם מתחילים לפרסם את הנכסים, חשוב מאוד דבר אחד. בעריכת נכס ניתן לוודא את הגרסאות שהבינה המלאכותית יצרה עבורנו. במידת הצורך תעשו עריכה לגרסאות על מנת לוודא שכל המלל כתוב כמו שצריך. ברשימת הנכסים שלי לוחצים על הנכס שרוצים לפרסם, לוחצים על הקבוצה שרוצים לפרסם בה, גוללים עד למטה ולוחצים על מלא פוסט. מוודאים את הפוסט ולוחצים על פוסט. רגע לפני שאתם יוצאים מהסרטון, כנסו לניהול התוספים שבפאזל למעלה, תלחצו על פרטים באיזי פוסט, אפשרויות של תוספים, שם תוכלו לרענן נתונים למקרה שעשיתם פעולה בתוסף כמו הוספת נכס לצורך העניין ועדיין אתם לא רואים את הפעולה. גם על ידי סגירת התוסף ופתיחתו מחדש.